שלום, כאן נטע. אני רוצה לספר לכם שממש בקרוב הולך לצאת הסרט טרולים 3. יש לי את הכבוד לדובב בו. זה סרט היסטרי, הוא לכל המשפחה, באמת לכל המשפחה, ואני רוצה שנצפה יחד בטריילר. בואו חברים עכשיו! פופי, אנחנו נאחר לחתונה המלכותית, בואי נתחתן. ברנץ'! אוקיי, התכוונתי שגריסל וברידג'יט ילכו להתחתן. כן. כי זה יהיה מוזר אם אנחנו נתחתן. כן, זה יהיה נוראי. איזה מסיבת רווקים משוגעת. איש ענן לא מרגיש כל כך טוב. אתה ילד פרח כל כך חמוד, טייני דיימונד. אבא, אתה צוחק עליי? אני לא ילד פרח חמוד, אני גבר! אורחים יקרים, התאספנו כאן כדי תעצרו את החתונה! אני ג'ון דורי. רבותיי, אני הוא האח האבוד שלו. רציני? דרמה! פופקורן, דינגלס? אתה הזמר הזה, מברוזון! בדיוק הקשבנו להם! אבל הכל היה ונגמר. ברנץ', יש לך אח ולא סיפרת לי? שמרת אותו בסוד? קבלי תיקון, הוא היה פעם אח שלי. האחים שלי נטשו אותי ומעולם לא חזרו. ברנץ', יצאנו מסינק, עברנו מבויז טו מן ועכשיו יש לנו one direction ללכת בו. לבקסטריטס. ברנץ', בוא נמצא את האחים שלנו ונחזור להיות ביחד בלהקה. ברוזון! האיחוד המשפחתי הכי טוב הולך להיות כאן. ברוזון, קבלו שדרוג. ברוזון האיחוד. ברוזון, ברו תחזרו. ברוזון, ברו הביתה. ברו, אנחנו מחכים לכם! אוקיי, קטני, ברנץ', פופי וההזוי הזה. מה זה? והרפתקה מוזיקלית אחרת. קטני, רואה שם במקרה את הכפתור? אתה מתכוון לכפתור הבוגי שאני מת ללחוץ עליו ועוצר את עצמי? בוא תלחץ. וואו! יש דבר כזה יותר מדי בוגי. רואה את היד? קודם כל אני נורא מתרגשת לעשות את זה. טרולים השלישי, הוא שם דגש נורא על משפחתיות. אני לא מאמינה שזה קורה באמת! ברנץ' שהוא מין סוג של הבן זוג של פופי, הוא היה חבר באיזה בוי בנד, וצריך להציל את אחד מהאחים שלו. אוי לא, תחזירו לי את האחים שלי בדחיפות. אחד מהאחים קלעו אותו בתוך יעלום וגונבים לו את הכל. זה מין כזה סוג של רפרנס על בת הים הקטנה, זה מצחיק. אז ימי הלהקה שלך לא עברו. פופי נתקלת בעצם בדמות בשם ויבה, שהיא בעצם היא מין סוג של מראה שלה, כאילו, אבל היא יותר מוקצנת ויותר מוחצנת, ואז היא בעצם מגלה שהיא אחותה האבודה. שלום! קוראים לי ויבה! יואו, זה מדהים אדיר לפגוש הטרולים פה! היי! אחד הדברים היפים ששתי האחיות פופי וויבה נפגשות, הן כאילו מסתכלות במראה. זאת אומרת, לאחת אמנם יש שיער בלונדיני ולשני שיער ורוד. שתיהן מלאות חיים, שתיהן אוהבות לחגוג ולשיר. רק שפופי היא משוחררת וחופשייה, וויבה נמצאת בסתר מכיוון שהיא פוחדת שהברגנים יבואו לתפוס אותה. דרמה! פופקורן, דינגלס? מין סוג של מפלצות רכות ועדינות כאלה שפעם היו אוכלים את הטרולים כדי להיות מאושרים, ו20 שנה קודם ויבה בעצם נעלמה במתקפה הזאת, ואז הם בעצם מוצאות אחת את השנייה בחזרה, וזה מרגש ויש שיר וזה והם אחיות ורוד ומתוק ומקסים, את חיבוקים! אבל היא בעצם מפחדת מהעולם בחוץ, ממש. בעצם תצטרך להתגבר על הפחד שלה לצד אחותה, אם היא רוצה לעמוד לצידה כשהיא הכי צריכה. מילקשייק לחגוג בשלוק אחד! סוף סוף יש לי אנרגיה! זה מה שאנשים מרגישים כשהם פוגשים אותי? כל הסרט קורע באמת. יש דמות כזאת, הנוצץ הקטן, קטני דיימונד, הוא דמות קטנה, והוא מדבר כמו ראפר מבוגר. הוא יושב על כיסא, ככיסא נהג, ויש לו את רישיון נהיגה מזויף, והוא יושב על כרית שהיא קיימת על בוסטר, שקיימת על עוד משהו, והוא קורא, זה נורא מצחיק לראות את הסיטואציה, אני במסע התבגרות מטורף. אוקיי, קטני, ברנץ', פופי והרפתקה מוזיקלית. כל אחד אומר, אתה תינוק, אתה לא גבר. אז נהגתי בטנדר, זה היה קול. למה כתוב כאן סוף הדרך?
אכלנו את כל הנאצ'וס. ושותה קפה חזק? אבא, יש לך גבר, לא סתם ילד מפולץ. תרימו אותי. תתנהג כמו ילד גדול קטן. הרגליים כואבות. אני לא רוצה. אני לומד ליהנות מכל זה. לצערי הזמן שלנו נגמר. אחד הדברים היפים בסרט הזה, בטרולים, הכל טוב, זה שזה סרט שעומד בפני עצמו, בעצם כל מי שיראה אותו יכול ליהנות ממנו, מכיוון שאנחנו בעצם מכירים קודם כל את הדמויות המוכרות מפעם, פוגשים דמויות חדשות שנוספות, כמו למשל האחים של ברנץ', שזה ג'ון דורי, האח הגדול, פלויד וקליי, ספרוס. בעצם אחד הדברים המצחיקים זה שכל דמות באחים האלה יש לה אופי שונה. אחד נקרא חתיך, אחד נקרא חכם, אחד נקרא... כל אחד יש לו את הכינוי שלו. אני יודעת, אל תגיד לי, אוקיי, אתה לא חתיך שהיה שם? את יודעת, זה פשוט דמיין הכיף אותה. אולי? לא, אתה היסטרי. אמרת היסטרי? אתה לא רגיש, אז אולי... אוקיי, יש לך המון מסקנות לגבי מישהו שפגש לפני שנייה, כאילו. אני יודעת מי אתה, ג'ון דורי! המנהיג, נכון. בדיוק, אז כן. ויש את בייבי ברנץ', בעצם ברנץ' כשהוא היה צעיר, אנחנו פוגשים אותו כילד, פוגשים אותו איכשהו היום. וואו, תקלטו איזה תלבושת. וסט נפוח, שרשרת צדפים, חליפת ג'ינס. ברנץ', אתה חמצנת את הקוצים? כן, תקופה שונה. ומה עם הטלטלים שלו? אתה צוחק עליי. תראה תמונה שאני אאמין. תראה אותך, אתה כל כך חמוד, אני מתה על זה. אין בן אדם שיראה את הסרט ולא יכול להתחבר אליו. מלא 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 בדיחות אנדר למבוגרים, שזה דבר מדהים שיש בסרטים. מה שאני הייתי שואל זה, את הולכת להשתנקר עליי? מה זה? לא, אני לא. היה לי מאוד קשה לדובב, זה לא משהו שהייתי רגילה או משהו שעשיתי בעבר. אז בעצם אני לא יכולה לדבר כמו שאני רוצה או לעשות מה שאני רוצה, כי יש גם את השפתיים של הבובה, ויש גם את המלודיה, ממש ילדי בה, אומייגאד, הלו! אומייגאד, שלום! זה מדהים אדיר לפגוש הטרולים פה! נטע ברזילי זאת חוויה מיוחדת, כי מגיעה בחורה בעצם, שאנחנו כולנו מכירים אותה מהאירוויזיון, ופתאום היא באה לפה לאולפן בלי שום ניסיון בדיבוב, והיא הופכת תוך רגע להיות סופר מנוסה. עם כל ההומור שלה וכל היכולת שירה המטורפת שלה, התפיסה והדיוק, והיא עשתה לי באמת בית ספר. זהו, אז מדהים אדיר, זה משהו מקורי שלי, זה אומר אדיר ומדהים. פעם הייתי אומרת מדהיר, אבל כאילו חשבתי פחות מגניב. דמויות וסיפורים חדשים ומוזיקה מדהימה, שירים נהדרים, ויש לנו את הדמות החדשה שמופיעה, ויבה נטע ברזילי. טרולים הוא סרט מוטרף, מצחיק, מרגש, נוגע ללב, הוא עכשיו ממש באקרנים, יש לי את הזכות והכבוד לדבב בו, שזה באמת מטורף, בואו איתי לראות אותו בקולנוע. להקת הבנים שלנו תעשה היסטוריה הלילה. מאוד מלחיץ את בייבי ברנץ' אחי. אני מרגיש שיש לי בחילה ויוצאים לי פלוצים וגם פיפי בו זמנית. איך אתה יודע, נכון? אתם גרועים! אני והבטן השרירית והלוהטת שלי החלטנו לפרוש ברגע זה. ברנץ', יצאנו מסינק, עברנו מבויז טו מן ועכשיו יש לנו One Direction ללכת בו, לבקסטריטס. ביי, להתראות בקרוב. ברנץ'? מה? או, היי! הכל בסדר? אתה בוכה ומחייך באותו זמן, זה נראה שכואב לך בפרצוף. זה קצת כואב באמת. בייבי ברנץ'! אני ג'ון דורי. מה נשמע אני אחיו הגדול? מה? אאו! אני כבר לא אח שלי. דרמה! פופקורן דינגלס? אח הוא חבר שאף פעם לא יעזוב אותך, זה הקשר הכי חזק שיכול להיות. הייתי מתה שיהיה לי אח לשיר איתו. תראה את תלבושות הישנות שלכם. ז'קטים נפוחים, שרשראות צדפים, חליפות ג'ינס. חמצנת את הקוצים. תראה אותך, אתה כל כך חמוד, אני מתה זו הייתה תקופה שונה! תקופה שונה! פלויד מוחזק בתוך יהלום ואין לו שום דרך לצאת. יש רק דבר אחד מספיק חזק בשביל לרסק יהלום. הרמוניה משפחתית מושלמת. אנחנו אמורים לתת לתינוק לנהוג ברכב? יש לי פה את הרישיון לנהג צעיר. מי זה מבוגרי פני גבר איש? מה שאני הייתי שואל זה, את הולכת להשתנקר עליי? לאן אתם הולכים? אנחנו מחפשים את אח שלנו! אומייגאד, שלום! קוראים לי ויבה! יואו, זה מדהים אדיר לפגוש הטרולים פה! עשית לי צמות בשיער כאילו? אני נראות מדהים, את לא צריכה להודות. אני חולה על זה! אבא שלך הוא המלך פפי? כן? אני אחות שלך. מה, את צוחקת? היי, אני פה היחיד שאין לו אח אבוד שהוא לא פגש? זאת הזדמנות מעולה להתאחד עם אחים שלך, ברנץ'.
ביטי, אולי נקטין את החיתול? החיתול הזה כל כך קטן שאני בקושי יכול ללכת. אתה חושב שזה מסוכן, אבל זה שווה את זה. משפחה תמיד שווה את זה. אני לא מאמינה שזה קורה באמת! תרימו אותי! יש לנו את זה עדיין! אז ימי הלהקה שלך לא עגנו. טרולים 3 בקולנוע